לא לעבור לגור עם אישה בחיים. ברגע שאתה עובר לגור עם מישהי, המטרה היחידה של האישה הזאת היא שהגבר הזה יסבול. אתם חושבים שאני מגזים? תנסו להיזכר באבא מחייך בבית. אבא לא מחייך, לא צוחק, אבא רק מחכה למוות המתוק שיבוא לקחת אותו. מכיר את זה שחבר שלך עובר לגור עם חברה? מכיר? אחד בחבר'ה עובר לגור עם חברה, אתם באים לבקר אותו בבית, איזה ביקור עצוב זה? אתה בא לו, מה קורה בני? תשמע בדיחה, והוא כזה, לא, היא תדע שצחקו פה. גבר לא מסוגל לצאת לבד עם חברה, אין, אי אפשר, אחרי זה חצי שנה אתה כבר לא סובל אותה. בחורה יכולה לצאת עם גבר שהיא איתו שנתיים לבד, ולדבר וליהנות, אין, לא מסוגלים. כל גבר שעבר כבר שנה עם חברה, מעדיף להתאבד מאשר לצאת איתה לבד. אתה כבר יודע להכל, מה כל הזוגות עושים? יוצאים עם עוד זוגות. עכשיו, כשאני אומר יוצאים עם עוד זוגות, זה לא שכולם יושבים ויש שיחה מעניינת, יש קבוצה של בנים וקבוצה של בנות, ואיך שאתה מגיע, אתה רואה קבוצות מחולקות, איך אתה מבסוט, אה? אתה משחרר אותה כמו כלב לגן של כלבים. אין לך תעסיקה כפיתים, לא רוצה לראות אותך שעתיים. חברים שלך שואל, בונה יפה, מה אתה מאכיל אותה? זה חרטות. כאילו קשה לראות עם חברה שלך סרט. נגיד בחורה במהלך סרט, בחורות לא אוהבות לראות את הסרט, בחורות אוהבות לשאול שאלות על הסרט לאורך כל הסרט. אתה יודע מתי גבר מוכן לראות סרט עם בחורה כשזאת לא חברה שלו וכשזה לא בקולנוע? אתם יודעים על מה אני מדבר, נכון? כן. זה הקוד הבינלאומי לבוא נזדיין, אבל אי אפשר להגיד בוא נזדיין, אומרים בוא נראה סרט. וזה בדרך כלל האישה מעלה איזה סרט שהיא מתה לראות ואתה בדיוק קופץ על זה, אתה יודע על מה אני מדבר? אתה יודע, לא ראיתי רק, אני מתה לראות לא רק בלונדינית 5, ואתה כזה, אני גם בדיוק מת לזיין אותך! אני גם בדיוק מת לזיין אותך, איזה מגעיל זה! עכשיו אתה יודע שזה חר הסרט, אתה מוכן לראות חצי שעה, זה תמיד אותו טקס. אתם עולים אליה, רואים חצי שעה חר הסרט, מתחילים להתחרמן, מזדיינים, ואז הכל בסדר. יש את הימים הקסומים האלה שעולים אליה או אליך וישר מזדיינים. ישר, ואז היא פשוט לא רוצה לצאת זונה, זה כזה אחרי הזיון, זה כזה, רגע, רואים את הסרט, לא? מה האינטרס? מה האינטרס? זה כמו לעבור טסט ראשון ולהגיד, אפשר עוד פעם תיאוריה? אפשר עוד פעם את הסבל הזה? אתם יודעים מה הכי חשוב לבחורות? לא לצאת שרמוטות. מסכימים איתי? לבחורות חשוב לא לצאת זונות, לא לצאת שרמוטות. גם אם יהיה סקס באותו יום, הם תמיד רגע לפני הסקס חייבות להגיד איזה משהו, רק שידע לך שזה באמת לא מה שתכננתי שיקרה היום, מכיר? אתה בדיוק סוגר עליה את הבגאז' כנסי כבר לה. יש לנו לו"ז גברת, את מעכבת. באמת? אוקיי, אני אשאל את הבנות שאלה. ותהיו אמיתיות, מי יותר שקרן, נשים או גברים? רק הבנות. נשים הם השקרניות הכי גדולות. קודם כל, אף גבר לא משקר. גבר לא משקר, גבר מחרטט. חרטה זה לא שקר. מה זה חרטה? זה אפילו לא שקר, זה חצי שקר. מה זה, על מה חרטת פעם לבחורה בחיים שלך? אם הרכב שהגעת איתו זה רכב שלך או רכב של אבא? זה חרטה של גבר. מה זה שקר של אישה? זה כן כן, תגמור בפנים, אני על גלולות. קודם כל גבר לא יודע לשקר, אתה לא יכול. כל גבר שניסה לשקר למישהי נתפס תוך פחות מ5 שניות. אין, אנחנו לא טובים בזה. איפה היית אתמול? למה איחרת? כי הייתי זיינתי את חברה שלך. לא ידעתי שיהיו שאלות. תסלחי לי. בחורות תמיד משקרות לנו. אתה יודע מה תמיד בחורות משקרות לנו? אתם חושבות שאנחנו לא יודעים. על אותו דבר, על הגודל של הזין שלנו. כאילו כל גבר הוא כוכב פורנו. מכיר את זה שאתה מוריד את המכנסיים ויש את המשחק הכי מוגזם שראית בחיים שלך באותו רגע? הוא ענק! הוא בכלל להיכנס כל הגודל הזה? אתה מסתכל עליו בשוק, תגיד לי נהיית פונה עם דרדסים או מה אתה מדבר? את יודעת אני נשאר אישה ב4 מדינות? על מה אתה מדבר? אוקיי, מי יותר קנאי, נשים או גברים? כן. עכשיו תראו, גברים יכולים לקנא כמו חולה נפש, כשיש סיבה. אתן משוגעות לגמרי. אם הגבר שלך לא פה עכשיו לידך, הוא בטח מזיין מישהי אחרת. מכיר את הבחורות האלה שאתה אומר לחברה שנגמר הסיגרת, עומד למטה למכולת להביא סיגרות, מה היא אומרת לך? למכולת, לך תעשן עם הזונות שלך במכולת! לך לזונות, מי מוכר זונה במכולת? איזה ממצא? תביא לי לחם, חלב וזונה, בבקשה. אבל תביא לי מהסוף, אל תביא לי מהקדימה, מהעבשות, תביא לי מהפקטורית. כאילו נכון, יש גברים בוגדנים, אבל גם בחורות בוגדניות יש, מכיר את זה? יזרה פעם חברה בוגדנית שמעלה לפייסבוק תמונות שלה עם 5 גברים בג'קוזי. אתה אומר לו, מה זה? זה ידידים. למה הזין שלו בחוץ? זה ניסן והשטויות שלו. לא לוקחת אחריות על האיש הזה.